הייתי שנה בבית, אז חצי שנה באמת לא עשיתי כלום. זאת אומרת, אלא אם כן אתה מחשיב את זה לקום, לבוא לצרוד למחשב 2 מטר ולחזור לישון, זה מה שהייתי עושה חצי שנה. ביוני 2004 יצא לדרך בבית צנוע לחוף הגליל המערבי, בבוסטן הגליל, מחזור א' של מכינת כנפיים. המכינה ועמותת כיוונים המפעילה אותה נהגו על ידי גידי צור והילד שופטי כדי לענות על צורך של אלפי צעירים בעלי צרכים מיוחדים עם הגיעם לסיום לימודיהם בתיכון. זו הייתה ההתארגנות המשמעותית הראשונה בישראל שפעלה ופועלת ללא לאות גם היום כדי לתת לצעירים אלה הזדמנות ליצור לעצמם חיים משמעותיים כאנשים בוגרים בקהילה. עשיתי כבר אתמול חול. אם היית גג, איתנו היית רואי. רציתי להיות הרבה יותר עצמאית, ורציתי לעשות ירות לאומי, ורציתי לגור עם חברים כמו כל אחד בגילי. והמכינה בעצם אפשרה לי את שלושת הדברים האלה. זה לא משחק קל, כאלה. בעשור שחלף המשיכה העמותה להתפתח, שהיא מקימה ויוזמת עוד תוכניות שהמשותף לכולן היא תפיסת הכשרה לניהול עצמי משולב בקהילה. אותי זה מאוד מבגש, מכיוון שבגילאים צעירים יותר, ילדים נמצאים בדרך כלל במסגרות של בית ספר וכן הלאה. בגילאים מבוגרים יותר, אנחנו הרבה פעמים מאבדים למעשה את היכולת באמת להגיע לשינויים משמעותיים. כל המרחב של הפעילות שעמותת כיוונים לקחה, היא בדיוק באותו גיל מכריע ששם היא יכולה לעשות את העבודה, אבל שבה אנחנו יכולים להשפיע ולסייע לאנשים עם מוגבלויות, להפוך לאנשים יותר בוגרים, יותר עצמאיים, יותר משתלבים בקהילה, יותר משתלבים בתעסוקה, בשוק העבודה החופשי, התחרותי. כיוונים היא סוג של מקפצה. זו מקפצה להמשיך. אם הייתי נשארת בבית, פשוט הייתי מטפסת על הקירות. ועדיין היו לי את אותם גבולות של הבית, ואת אותם חרדות של הבית, ואותה בדידות של הבית, ואותה מסכנות של הבית, ואותו מצב רפואי מחורבן. כל אחד שהוא קטן, אני קוראת לו קטני. כיוונים מפורצת דרך והיא חדשנית. היא הייתה הראשונה ששילבה את החבר'ה עם הנכויות המוטוריות ושירות לאומי. היא הייתה הראשונה שדיברה על הצורך מיציאה מהבית והפרדות, ועשתה את זה הנחה למעשה. היא לקחה מוטיבים ישראלים נורמטיביים לחלוטין של חבר'ה צעירים והתאימה אותם למעלה צרכים מיוחדים. זיהינו את האנשים שהם בוגרי החינוך הרגיל שמגיעים לסוף י"ב, ובעצם בגיל הזה שהוא גיל החלומות וגיל הפנטזיות וגיל האפשרויות הבלתי נדלות, נגמרת להם הדרך. איך בן אדם כל כך צעיר עם מערכת כל כך מורכבת עם המגבלה יכול לנהל אותה כאשר ההתנסויות שלו הן כמעט לפעמים שואפות לאפס? הוא בילדות שלו בילה שנים לפעמים לבד, מבודד בחדר. וכאן בדיוק כיוונים נכנסת, והיא אומרת, אנחנו, אמנם מאוחר, אבל אנחנו נרים את הכפפה הזאת ונעסוק בהכשרות, לפעמים כמעט בדקה ה-90, כדי לאפשר התנסויות שיבנו את הביטחון העצמי ואת הכלים לניהול החיים העצמאיים. אדם שיושב בבית, גמר בית ספר, גמר הכל, סיים את כל החובות שלו למערכת החינוך. יושב בבית, לבד, עם חברים, ושלא יספרו לי, ולא שיבואו אנשים, ויספרו לי סיפורים, כן, יש לי חברים וזה, אני אומר להם, אני אגיד להם, חבר'ה, מתי אתם רואים את החבר'ה האלה? בשישי שבת פעם ב... שהם לא הגיעו מפורקים מהשטח ולא עשו מקלחת של שבועיים. שלא יספרו לי את הסיפורים האלה. אני, במכינה הזאת, אתה מקבל חבר'ה שגם ב-2 בלילה, בא לך אתה יוצא איתם.
הם לא בצבא, הם לא כפופים לאף אחד. אתה איתם ביחד, אתה חי איתם, אוכל איתם, ישן איתם. באחד אתה יוצא איתם, או באחד אתה נשאר איתם פה בבית. המהלך של אדם עם נכויות לצאת מהבית בגיל 18 הוא מאוד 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 מורכב. הוא דורש המון ביטחון עצמי. זה כמו חדשות שום סוף לאדם שאף פעם לא נוסע בתחבורה ציבורית ואף פעם לא יושב רחוק מהבית בלי ליווי, לא היה בטיון בלי ליווי של מישהו מהמשפחה. ומכל הבית שלו מסתכל על זה בגיל 18 לקבל את ההחלטה הזאת, זה החלטה שדורשת המון אומץ. זה הבית שלי, שעברתי אליו לפני 4 חודשים. זה שינוי עצום מבחינתי. אין אף אחד שמכתיב לך שום דבר. אתה אדון או גברת לעצמך. אתה השחקן היחיד במגרש. והתפקיד שלך הוא להכניס כל פעם גול מחדש ולנצח עוד מטרה בחיים. מאז שהתוכנית התחילה, אנחנו כבר עם 14 חברים בתוכנית. חלקם עברו מבית ההורים, חלקם עברו ממסגרות חוץ ביתיות, אבל הם הגשימו את היעד שלהם, הגשימו את החלום שלהם, זה לחיות בבית משלהם, וללא התוכנית הזאת הם לא היו מסוגלים לעשות את זה, הם היו נשארים באותם מסגרות שבהם הם גרו קודם. הצעירים שלנו כמעט תמיד היו רגילים לקבל. לקבל מעמותה כזאת, לקבל ממועדון אחר, לקבל מההורים, לקבל ממחלקות, אם זה רפואיות ואם זה מהרווחה. והמקום הזה של להפוך ממקבל לנותן חזרה הוא שינוי מדהים. אני נירית, ואני כמעט 3 חודשים עובדת במחלקת איסוטופים ברמב"ם, ואני אוהבת לעבוד פה. אבל כיוונים זה עושה אותך הכל עצמאי, לעשות הכל לבד. אם את רואה שהוא אחד, להביא עוד. מה, ככה את מתרוצצת כל היום? כן, ככה, כל היום. היו לי קשיים עם חברים בבית הספר הקודמים שלא כל כך התחברו עליי ותוחים אותי הסדיה, הציטה, וזה לא נעים, ואז אני מנסה לחפש חברה אחרת, ואותו דבר זה חוזר על עצמו, ככה כל השנים היה. אבל כשאני עכשיו בכיוונים, אז זה כאילו אתה נכנס לעומק, איך להתמודד, איך להכיר קצת אחד עם השני, אז לומדת מזה. אני עובד עם אנשים, 10 בשנים, אחד האנשים האיכותיים שפגשתי. פשוט לא מפסיק ללמוד, לרצות לדעת עוד ועוד דברים, והוא משתפר ואנחנו רואים את זה. איך שאני רואה את זה, בסיום התקופה הוא ייכנס, בעזרת השם, להיות עובד מדינה, ואני רואה פה את העתיד שלו. זה בעצם כוח חלוץ. הוא יהיה הראשון ולא אחרון. של אנשים שיש להם מגבלה כזו או אחרת, אני מבחינתי אעשה את כל המאמץ שהוא לא יהיה אחרון.